שלום רב, שמי סיגל איגני. במסגרת השיעורים אורות ואותיות, היום נלמד את החלק השני של השיעור על האות שין. היום יום רביעי, כ"ה בתמוז, תשפ"ד, 31/7/24. השיעור להצלחת צבא ההגנה לישראל, תרתי משמע, גם הגשמי וגם הרוחני. להבדיל לעילוי נשמת אבי ומורי אמיר בן טובה ודוד. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. משיח פה. תודה לרב גינזבורג, תודה לבעל השם טוב הקדוש ולעוד רבנים ומורים שבעזרתם אני מגישה את השיעור הזה. שין היא האש הנצחית, שלהבת קשורה בגחלת. שין מופיעה בצורה בולטת בשני צידי התפילין של הראש. אות שין בצד ימין של התפילין יש לה 3 ראשים, ואילו בצד שמאל של התפילין יש לה 4 ראשים. בקבלה מוסבר שה3 ראשים היא שייכת לשין של העולם הזה, לעומת השין של 4 ראשים היא שין של העולם הבא. אות שין היא אות איזון, כמו שאמרתי, היא אות שצורתה 3 קווים שמתחברים בנקודה אחת. שלחתי את התמונה של האות שין המקורית לקבוצה, שכל קו בראשו יש יוד, ומהיוד יורדים, מתפשטים 3 קווים מהאות יוד ומתחברים בנקודה התחתונה, שזה המפגש ביסוד, שזה השין, אות של שלמות שכוללת בתוכה את הכל. היודים זה היודים של המוחין, דיברנו על זה השבוע, על המוחין דגדלות והמוחין דקטנות. אמרנו שמוחין דקטנות זה ההשכלה וכו', אחד הפירושים שלהם, והמוחין דגדלות זה הרוחניות. כמובן שיש לזה כמה וכמה פירושים, כל פעם בדרגה אחרת, בעולם אחר, מכל העולמות, כל פעם זה מקבל פירוש אחר. אז אנחנו הולכים על הפירוש הזה שהאות היהודים זה יהודים של המוחין, והוווים זה מה שמחבר. יש לנו 3 קווים. אנחנו למדנו על 3 קווים בספירות שיורדים בתוך העץ הספירות, בעץ החיים יורדים בצד ימין זה החכן, זה החוכמה, חסד ונצח. בצד שמאל זה הבגה, זה הבינה, גבורה והוד, ובמרכז זה הדתי, זה דעת, תפארת ויסוד. והמלכות היא הנוקבה המקבלת. זה מה שלמדנו בספירות, אני מזכירה את זה. עכשיו, יש לנו פה עוד 3 קווים שאנחנו נלמד עליהם. 3 הקווים האלה זה חגת, חסד, גבורה, תפארת, שהם חסד זה אברהם, גבורה זה יצחק, ויעקב זה התפארת. פה עכשיו אני אתמקד בחגת. השין היא אות של שלמות. ברובד של העולמות השין מסמלת יציבות, הרמוניה, 3 קווים שמתחברים, וכמו שאמרתי קודם, 3 הקווים האלה זה היסוד לכל תורת הקבלה. לכן גם הזכרתי את החכן ואת הבגה ואת הדתי, כדי שנתחבר מכל הכיוונים לכל השיעורים שלנו. אבל מתי זה נכון, 3 הקווים האלה? כשיש איזון בין כל 3 הקווים. זאת אומרת שהכל יכול להתחבר לנקודה אחת, כמו בשין. תמיד בטבע יש הפכים, אנחנו יודעים, יש אור וחושך, לבן, שחור, לילה, יום, מים, אש. הטבע הוא בכלל הוא דואלי. כל תופעה שנסתכל בטבע מורכבת מדואליות. גם בחיים הרוחניים יש לנו את החסד, יש לנו את הגבורה, יש לנו את התארה ויש לנו את הטומאה. בכל דבר יש לנו את הדואליות הזאת.
ולכן כשהדואליות הזאת מתחברת לנקודת האמצע, זה מה שנקרא איזון. לעומת זה, אש ומים הם מחלים זה את זה, הם לא יכולים להתחבר, נכון? ואיש ואישה הם כן יכולים להתחבר כשאחד מכיל את השני, אחד יכול להועיל לשני. כמובן שגם האיש נקרא ימין והאישה נקראת שמאל. תמיד יש את השתי הקיצוניות האלה בטבע, שהן תמיד בהתנגדות אחד לשני. בעזרת השם, כשכבר יהיה גמר תיקון ותגיע הגאולה, כמו שכתוב, גר זאב עם כבש, אז הכל יתאחד והכל יסתדר. אבל עד אז אנחנו חיים כאן בטבע, אנחנו חיים בעולם הגשמי, ואנחנו צריכים ללמוד איך לחבר את הניגודים. גם הניגודים שבתוכנו, יש גם בתוכנו ניגודים. גם כשאנחנו מחברים את הניגודים בתוכנו, יודעים להכיל את הניגוד, את החיוב ואת השלילה, מכילים אותם, עושים מהם דבר טוב, אז אנחנו מאוזנים, אנחנו באיזון, אנחנו בריאים. עכשיו, אנחנו היהודים בכלל קיבלנו את התפקיד לעשות שלום בעולם. שלום זה גם אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. מי עושה שלום עלינו? אריך האנפין, אחד הפרצופים בכתר, הוא תמיד ער והוא תמיד שומר עלינו. אבל יש שם, האור הגבוה הזה, הפרצוף הגבוה הזה, הוא תמיד שומר על עם ישראל. גם השלום מתחיל בשין, שלום בין שני אנשים, שלום בין שני ארצות, והשלום הוא גם שמו של הקדוש ברוך הוא. השלום זה הקו האמצעי, למעשה זה התפארת, שמחבר בין שתי הנקודות הקיצוניות, בין החסד לגבורה. כי גבורה לבד היא לא שלמה, חסד לבד הוא לא שלם. אז מי מחבר בין שניהם? השלום, התפארת מחברת בין שניהם מעל הטבע. זה כאילו שנהיה נס, סוג של נס, שהחסד והגבורה, הימין והשמאל, מתחברים באמצע, בקו האמצעי. ודיברנו על זה שקו האמצעי הוא מאוד מאוד דק, ולא פשוט ללכת לאורך קו האמצעי. תמיד יש לנו קצת סטייה שמאלה, קצת סטייה ימינה, ואם אנחנו מרגישים אנחנו חוזרים ועוד פעם, עוד פעם ועוד פעם, עד שאנחנו מתיישרים. עכשיו, כמו שדיברתי, תמיד אפשר לעשות שלום בין שתי ניגודים, כשאנחנו מחברים את שתי הניגודים, מאזנים את שתי הניגודים, אנחנו מגיעים לנקודת השלום, לנקודה ההרמונית, ואז יש לנו זרימה, ואז אנחנו יכולים להתקדם ולעלות בדרגה הרוחנית. זה כאילו שהאות שין זה המפגש של כל הכוחות, היא מסמלת, היא סימבול למפגש של כל הכוחות, של חסד גבורה ותפארת, של שלושת הקווים, של אברהם, יצחק ויעקב, של כהן, לוי וישראל. וביחד הם יוצרים הרמוניה, ביחד הם יוצרים את השלמות. תמיד לאדם יש את הבחירה. קיבלנו את זכות הבחירה, קיבלנו את חופש הבחירה לבחור מה אנחנו רוצים, כי כשאנחנו נולדים אנחנו לא זוכרים מה שהיינו בגלגול הקודם, כדי שיהיה לנו בגלגול הזה את זכות הבחירה, מה אנחנו עושים עם החיים האלה שלנו. יחד עם זה שאנחנו בעלי הבחירה, לא תמיד אנחנו חיים בהרמוניה עם הנשמה. בגלל כל מה שעובר עלינו בילדות, בגלל מה הבאנו איתנו מגלגולים קודמים, בגלל כל מה איפה שאנחנו נולדים, אם זה ההורים, אם זה השכנים, אם זה הגננת, ואם זה המורה, ואם זה המשפחה הגרעינית. תמיד יש לנו כל מיני מצבים שנוצרים, שאנחנו מביאים אותנו במיוחד מול המצבים האלה, כדי שאנחנו נוכל לתקן.
אם זה מהגלגול הזה, אם זה מגלגולים קודמים וכו'. לכן אנחנו לא יכולים לחיות בהרמוניה עם הנשמה, כי הנשמה באה בגלגול הזה, בגוף שלי הזה, בשביל לעבור כל מיני תהליכים. לא סתם נולדתי במשפחה הזאת, לא סתם בחרתי את ההורים האלה, לא סתם יש לי חוזה עם האחים האלה, יש לי חוזה עם הדודים האלה, וכו' וכו'. ולכן אומרים שיש שלום בעצמיו. מה זה שיש שלום בעצמיו? בליקוטי מהר"ן י"ד רבי נחמן מסביר ואומר שיש שלום בעצמיו, כי קודם כל אדם צריך לעשות שלום עם עצמו, פנימה עם עצמו, ורק אחרי שהוא עשה שלום עם עצמו על ידי היראה, אז הוא יכול גם לעשות שלום עם אחרים. עכשיו, יש לזה עוד פירוש. בדרך כלל החטאים שלנו, כולנו חוטאים, בוא נגיד, אנחנו לא חס ושלום, אנחנו לא עבריינים כאלה גדולים, אבל כולנו חוטאים. גם אם אמרנו מילה לא במקום, זה כבר פגענו במישהו, זה כבר לא טוב. החטאים נרשמים בעצמות, במצח, בפנים, ויש לנו, אתם יודעים שיש לנו תרי"ג מצוות שמתחלקים לרמ"ח 248 מצוות עשה, ושס"ה 365 מצוות לא תעשה. לפי ספר החרדים כל מצווה תלויה באיבר בגוף. למשל, בפרק מ"ה מדובר על מצוות לא תעשה התלויות בעין, ואם פגמנו בעין, אז אנחנו צריכים תיקון. אם פגמנו באוזן, שמענו רכילות, או בפה דיברנו רכילות, אז אנחנו צריכים לתקן את זה. אז כל הדברים האלה הם נרשמים. אז כמו שיש לנו תרי"ג מצוות, המצוות האלה יכולות להיות חס ושלום לפגמים שעשינו, חס וחלילה, כביכול, כן? אז לכן צריך שיהיה שלום בעצמיו, שקודם אדם יהיה שלום עם עצמו, יעשה שלום בפנוך או בתוכו. ואתם יודעים שגם אם האור לא מגיע לגוף, לכל מיני חלקים בגוף, אז נוצרים כל מיני קליפות ועוד קליפות וקליפות, והאור לא יכול לעבור, וזה יכול להביא לכל מיני מחלות. זה כבר דיברנו בדיבור אל האיברים, קצת הסברנו על זה, קצת הבנו את זה. אז כשהוא אומר יש שלום בעצמיו, תרתי משמע גם שלום עם עצמו וגם שלום עם אחרים, ושהאור זורם דרכו, שעובר דרכו, האור מגיע לכל החלקים בגוף, ואז האדם הוא נהיה שלם בכל הרבדים שלו. באופן מהותי אנחנו בני האדם מבחינת הנשמה, אנחנו משדרים שלום בעולם, אנחנו רוצים שלום בעולם. המהות שלנו היא שלום. שלום זה הקדוש ברוך הוא, וגם שלום בין אנשים, שזה גם כן, כשאנחנו אומרים שעושים שלום, זה כאילו השכינה נכנסת באמצע, הקדוש ברוך הוא נמצא בינינו. אז במהות שלנו, בעצמות שלנו, בעצמות שלנו, שזה גם העצמי שלנו, אנחנו בשלום, אנחנו חיים בג' קווים. כשאנחנו מאחדים את כל הכוחות שלנו בתוכנו, את כל ההפכים בתוכנו, ממזגים אותם, את הלא טוב ואת הטוב, אנחנו מכילים ביחד, מקבלים הכל, מקבלים את השונה שבי. לא תמיד אנחנו מודעים שאנחנו דוחים את השונה שבנו. לפעמים, אני אתן דוגמה במשפחה, לפעמים ילד אחד מעצבן את האמא. למה הוא מדבר ככה? למה הוא אמר את המילה הזאת? למה, לא יודעת, למה הוא דומה? לא, זה אני לא אגיד, אבל למה אמר את המשפט הזה? למה המשפט הזה מעצבן אותי? למה המשפט הזה מעצבן אותי? כי בי, משהו בי רגיש למשפט הזה. זאת אומרת, משהו בי אני צריכה לתקן. וברגע שאני מתקנת את המשהו בי, כבר מה שהמשפט שהילד יגיד או הילדה תגיד, זה כבר לא מפעיל אותי. אז הגעתי לאיזון בתוך עצמי, ניקיתי את הקטע הזה. אז כשפתרתי עם עצמי את המשפט הזה, את הקטע הזה שזה מעצבן אותי בפנים,
כשפתרתי עם עצמי את זה, שקיבלתי את זה, אוקיי, אז זה מעצבן אותי, אז אני כזאת, אני מתעצבנת, אבל אני חי עם זה בשלום. ואז הגעתי למודעות, הבאתי את עצמי למודעות, והבנתי שזה בסדר, זה חלק ממני, כנראה זה חלק מהאופי שלי. יכול להיות שאם אני אעבוד על זה, אז אני אוכל לשנות את זה, לשפר את זה, אני עם עצמי כל הזמן. אז כל הדברים האלה שאנחנו מצליחים לעשות, אז כאילו אנחנו מתקנים את המהות שלנו, אנחנו מתקרבים לנשמה, והנשמה כשלעצמה, המהות שלה זה שלום, המהות שלה זה הקדוש ברוך הוא. אז אם אנחנו מתקנים את הרע שבחיים שלנו ועושים איחוד עם הטוב ומחברים אותם, אז אנחנו זכינו, אנחנו עולים דרגה. זה כמו אחור וקדם צרטני. מה זה אחור וקדם צרטני? אני אקרא לכם תהילים קל"ט מפסוק א' עד ח'. למנצח לדוד מזמור, השם חקרתני ותדע. אתה ידעת שבטי וקומי בנתה לרועי מרחוק. אורחי ורבעי זרית וכל דרכי הסכמת. כי אין מילה בלשוני, הן השם ידעת כולם. אחור וקדם צרטני ותשת עלי כפיך. פלאיה דעת ממני נשגבה לא אוכל לה. אנא אלך מרוחך ואנא מפניך אברח. אם אשק שמיים שמתה והציע שאול הנך. אז מה אומר לנו כאן? הוא אומר לנו, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, הוא ברא אותו אחור וקדם צרטני ותשת עלי כפיך. מה זאת אומרת תשת עלי כפיך? כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הראשון לפי אבות דרבי נתן א' ח', באו המלאכים, מלאכי השרת, באו לשחט את האדם. ואז הקדוש ברוך הוא לוקח אותו ונתנו תחת כנפיו, שנאמר ותשת עלי כפיך. אחור וקדם צרטני ותשת עלי כפיך. זה התהילים קל"ט פסוק ה'. ואז בבריאת האדם במדרש אומר רבי שמואל בר נחמן, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא אדם הראשון, אנדרוגינוס בראו. מה זה אנדרוגינוס? שהוא בעל איבר מין נקבי וגם זכרי, זאת אומרת הוא גם אישה וגם גבר. ונסרו ועשה לו שני גבים, גב מכאן וגב מכאן. אמר רבי שמעון בן לקיש, בשעה שנברא האדם הראשון דו פרצופי נברא, ונסרו ונשא שני גבים, גב לזכר וגב לנקבה. פה במדרש אומרים שהוא נולד אנדריגונוס, הוא ברא את האדם אנדריגונוס, כאילו גם זכר גם נקבה, הם היו גב אל גב, כמו שהקרובים בבית המקדש, אם העם היה בסדר הם היו פנים אל פנים, אם העם לא היה בסדר הם היו גב אל גב. אז כאן הם היו גב אל גב, ואז השם ניסר ביניהם. על הנסירה הזאת יש המון תהליכים, המון לומדים את זה ב10 ספירות וכו' וכו'. אז פה הוא אומר לנו שלעומת זה אנחנו למדנו בבראשית שהוא לקח עצם מהצמא, ומהעצם הוא ברא את האישה. זאת אומרת, יש פה כל מיני, פה זה בבריאת האדם במדרש. המדרש אומרים ככה, אתם יודעים שהמדרש הוא קצת יותר עמוק מהפשט שאנחנו קוראים בספר התורה. כי גם אל הנסירה מתייחסים בתלמוד 10 הספירות. זאת אומרת, ככל שאנחנו מעמיקים, אנחנו לומדים עוד דברים. כאילו אנחנו מקלפים עוד קליפה ועוד קליפה, עוד קליפה, כמו שכתוב, פרדס, פשט, דרש, רמז וסוד. כל פעם אנחנו יודעים עוד קצת למטה. עכשיו, יש עוד פירוש לזה, אחור וקדם צרטני, שזה שני יצרים ברא הקדוש ברוך הוא את האדם, אחד יצר טוב ואחד יצר רע. איך זה מתקשר אלינו פה, יצר טוב ויצר רע? זה אומר שאנחנו מחברים את הטוב ואת הרע שלנו, אנחנו מתקנים את הרע, אנחנו מפוגגים אותו, וכשאין לו כבר השפעה עלינו, אז זה כאילו אנחנו נהיים באחדות, בשלום עם הטוב, עם הקדוש ברוך הוא. כאילו אנחנו כל הזמן מבררים את כל הנקודות שלנו, כל הנקודות הפחות טובות שלנו, אנחנו מבררים ומעלים אותם לקדושה, לנפש האלוקית.
אז איך אדם יכול להגיע לאיזון כזה של השין? כמו שאמרתי, לעשות שלום. כמו שכתוב, מה זה עושה שלום במרומיו? עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. זאת אומרת שכשעושים שלום, יש מלאכים בשמיים שהם חציים מים וחציים אש, והם חיים עם זה בשלום ובנחת והכל טוב איתם. לעומת זה פה בגשמי, אחד מחלה את השני, האש יכול לחלות את המים, המים יכולה לחלות את האש. אז זאת אומרת שאם המלאכים יכולים לחיות ביחד, מלאך אחד יכול לחיות עם האש ועם המים ביחד, זה אדרבה, אז אנחנו יכולים להשתמש בשין, שהיא נקראת גם אברהם, יצחק ויעקב, שאמרנו אברהם זה קו ימין של חסד, יצחק זה קו שמאל, זה גבורה, זה דינים, אמרנו יעקב זה תפארת, זה קו האמצע, ולכן גם עם ישראל נקראים עם סגולה. הם לוקחים את הקו ימין ואת הקו שמאל, מעלים אותם לקדושה, ואז נוצר קו האמצע. ואז כשאנחנו בקו האמצע אנחנו מוזנים, הדואליות של הטבע פחות מפריע לנו, וככל שאנחנו מתאזנים יותר, מתקדמים יותר בסולם הדרגות, בסולם הזיכוך, הטבע פחות מפריע לנו, כי אנחנו יותר מתמזגים איתו. כי אין לנו את הכוח ההתנגדות הזאת בתוכנו מול הטבע. כאילו כל הזמן הכוח ההתנגדות האישי שלנו הוא מתמעט מול הטבע, ואז כשאנחנו חיים בהרמוניה עם הטבע, אין לנו כוח התנגדות לטבע, אנחנו מצליחים לעלות, יש לנו עלייה בזיכוך. לכן גם לתורה קוראים עמוד האמצעית. למה התורה עמוד? למה כל הזמן שולחים, לכו ללמוד תורה, לכו תקראו תורה? זה לא בגלל כמובן אולי גם יש רבנים שגם רוצים להחזיר בתשובה, ואני אין לי נגד זה שום דבר, מי שרוצה לחזור בתשובה שיבוסם לו. יחד עם זה, התורה זה לא רק בשביל לחזור בתשובה, לשים את הכיפה ולעמוד ולהתפלל, לא. התורה עצמה היא מאזנת אותנו, יש בה אור, יש בה מצוות, כל אות שלה היא מאירה. כשאנחנו מתחברים לתורה, הרי התורה היא האמצעי להתחבר לקדוש ברוך הוא, הקבלה היא האמצעי להתחבר לקדוש ברוך הוא. הוא ברא את העולם עם האותיות האלה שכתובות בתורה. העולם מתקיים על ידי האותיות, התקשורת שלנו מתקיימת על ידי האותיות, התורה כתובה באותיות. אז זאת אומרת שהתורה היא גם אמצעי, היא נקראת עמוד הדאמצעית, שהיא גם אמצעי. היא גם אמצעי להתחבר לקדוש ברוך הוא, והתורה היא מאירה. מישהי פעם שאלה אותי, תשמעי, אומרים שהקבלה היא משגעת. אמרתי לה, זה לא נכון. הקבלה היא לא משגעת. הקבלה מציפה את כל הבעיות שיש לאדם. כי לאט לאט מתחילים לרדת כל הקליפות, והבעיות צפות. כל המצבים, כל התיקונים, הכל צף למעלה. פתאום אנחנו מגיעים לכל מיני מצבים שהאדם הרגיל שהוא לא לומד תורה, יכול להיות שהוא מגיע למצבים האלה בצורה הגשמית, והוא מפרש את הפרצוף של השכן שהוא עושה לו פרצוף, הוא מפרש את זה בצורה לא נעימה, בצורה שלילית, ומישהו שלומד קבלה אומר, וואלה, אם השכן עשה לי פרצוף, כנראה הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לי משהו. אנחנו הולכים לכיוון הזה, הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לי, מה הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לי בזה שהשכן לא שומע בקולי, עושה לי דווקא. ואז אנחנו מתחברים לאור. לעומת מישהו שבגש, מישהו לא יודע, הוא לא יודע אם יש קבלה, או שאין לו זמן לקבלה, או שלא משנה. אני מקווה שכולם יתעוררו, כן? הוא רואה את השכן יוצא, והפרצוף שלו חמוץ, הוא לא מבין שאולי השכן יש לו איזושהי בעיה, איזושהי צרה, עכשיו אני צריך לראות על הבוקר את הפרצוף החמוץ של השכן. כאילו הוא מקבל את זה בצורה שלילית. ואנחנו יכולים להגיד, בגלל שאנחנו לומדים, אנחנו מתקנים, אנחנו משתדלים, אנחנו רוצים להיות באור, אנחנו רוצים להיות בזיכוך. אומרים, וואלה, מה המסר שהקדוש ברוך רוצה להגיד לי שהשכן, אולי השכן צריך עזרה, אולי אם אני אגיד, אני אחייך אל הגברת, השכנה שיוצאת בבוקר מהדלת עם פרצוף חמוד, בוקר טוב, מה שלומך? קצת לעודד אותה, לחייך אליה. אתם יודעים, אפילו לפעמים חיוב זה יכול להיות תיקון. אז האיזון של השין זה הקו האמצעי של התורה, זה קו האמצעי של החסד גבורה תפארת.
זה הכהן לוי, כהן לוי וישראל. וכשאנחנו נמצאים בדבקות בדרך שלנו, בקו האמצעי, אז תמיד השם מאיר עלינו ופותח לנו. עכשיו, מה זה דבקות? רגע, אני מחפש את הדף של הדבקות, ושמתי אותו, זה אחור מקדם צרטני. שנייה ברשותכם, הנה מצאתי אותו. מה זה דבקות? דבקות בהשם יתברך הוא מצווה מתרי"ג המצוות, שיהיה דבק בהשם תדיר בחשק רב. וכשאדם נדבק בהשם והוא מתנהג כמו השם, כשהוא רחום, כמו שכתוב, אלא הדבק במידותיו גם הוא רחום אף אתה רחום. מהו חנון אף אתה אהיה חנון. זאת אומרת שאם אדם מתנהג כמו שהשם מתנהג, השם הוא תמיד רחמן, הוא תמיד חונן אותנו, הוא תמיד בא לקראתנו, הוא בדרך כלל לא פעם הוא מוותר לנו על החטאים. אז זאת אומרת שאם כמו שהשם מוותר לנו וחונן אותנו ואנחנו דבקים במידות שלו, ככה אנחנו גם צריכים להתנהג אחד אל השני, להיות רחמנים כלפי הצד השני. מהו חנון אף אתה יהיה חנון. כי אנחנו עם ישראל, אנחנו רחמנים בני רחמנים, ואנחנו רוצים להידמות אליו, ואנחנו בצילו הוא ברא אותנו. זאת אומרת שאם אנחנו בדבקות אליו, אז הוא גם מרחם עלינו, ואנחנו גם מרחמים על הצד השני. זאת אומרת, סוף העניין הוא שכשאנחנו בדינים עם עצמנו או עם הסובבים אותנו, אנחנו מושכים דינים. כשאנחנו בזכות, זאת אומרת שאנחנו לא בדינים, אנחנו בחסד, אנחנו מרחמים, אנחנו באים לקראת, אנחנו מבינים, אנחנו מכילים, אנחנו כל הזמן מכבים אש, אז גם משמיים מתנהגים אלינו אותו דבר. ובכלל, לאדם יש לנו, לכל אדם יש את הפוטנציאל שלו. וכשמגיעים לרוחניות, לאט לאט הפוטנציאל הזה מתחיל להתגלות, מתחיל לצמוח, לעלות. לאט לאט זה יוצא לפועל. למה? כי אחד הסיבות זה בגלל שאנחנו משתמשים בשלושת הקווים האלה, בחסד, גבורה ותפארת. אם נגיד אדם יש בו איזשהו חס ושלום כעס או שנאה, והוא מחבר את זה לעבודת השם, והוא עובד על זה, והוא מתנקה, והוא עושה עבודה פנימית, אז הוא עולה, הוא מזדכך ועולה. וגם כשאנחנו אוהבים, אנחנו יודעים לשים גם את הגבולות, כי יותר מדי חסד זה גם לא טוב. אז גם, נוח, גם בצד החיובי צריך לדעת איך לשים את הגבולות. עכשיו, משמעות האות שין יש לה הרבה משמעויות. אני לקחתי כמה משמעויות אני אקרא לכם את המשמעויות, אבל אני אקח מתוך זה רק מספר מסוים ואני אדבר עליהם, כי זה באמת המון משמעויות. רגע, אני אמצא את המשמעויות של זה. דקה אחת. רגע. הנה נראה לי שהגעתי. הנה, כן. המשמעויות הן ככה. שין, שן, שיניים שאנחנו אוכלים איתם, שנה, שינוי, שניים מהמספר שניים,
משנה למלך, שנון, מה עוד יש כאן? שני, שענן, יש כל מיני, יש המון מילים שנכתבות בשין, והכל מסתובב סביב עניין של השינוי. עכשיו, שלחתי בקבוצה את הנושא האטבש, שלכל אות יש את האות מראה שלה בצד השני. אם אנחנו מחלקים את האותיות ל-11 ו-11, אז כל אות, למשל א' מול ת', ב' מול שין. ואז הב' באמת יוצאת מול שין, וגם הב' היא אות של שינוי, היא אות של מחלוקת. ב' זה 2. וכשאנחנו באחדות, כשמגיעים לשניים, זה מסמל לנו את השינוי. זה מסמל לנו את האות שינוי. ובכלל, החיים שלנו ביהדות, במיוחד החיים הרוחניים, וגם בכלל, תראו מה שהיום קורה בעולם, איזה שינויים יש. מרגע לרגע הכל משתנה, חדשות אחד אחרי השני, פה ככה, פה יש כזה דבר, פה יש כזה דבר, וואו. אם מאזינים לא רק לחדשות של הטלוויזיה או הרדיו שלי, בכלל מחוסר זמן אני בכלל לא מקשיבה להם, ואם קצת שומעים פה ושם דברים חדשות ממקורות אחרים, אז מבינים כמה שינויים יש בעולם, נכון להיום, ותראו מה שקורה אצלנו בכלל במדינה, כל רגע יש משהו אחר. אז בכלל העולם הוא עובד על שינוי, הוא כל הזמן עובר שינוי. השינוי יכול להיות ככה, או שינוי לעלייה או שינוי בירידה, שאם היהודי הוא גם עומד במקום אחד, זה גם בשבילו זה נסיגה, זה גם כן לא עלייה. הוא עומד במקום אחד, זה כאילו שהוא יורד. כי היהודי הוא כל הזמן צריך להיות בתנועה, כל הזמן צריך להתקדם. היהודי לא יכול לעמוד במקום אחד, כל הזמן צריך להתפתח. והשינויים אצלנו הם כל הזמן במעגלים, כמו ספירלות. אנחנו כל הזמן, השינויים שלנו זה במעגלים, אנחנו עולים בספירלות, כמו שאנחנו עולים מסביב להר, ולא בקו אחד ישר אל ההר. דיברנו על זה כבר. השינויים הם מאוד דינמיים, ואנחנו כל הזמן עובדים על לשנות, אפילו לפעמים אנחנו לא מרגישים שאיך שאנחנו משנים את עצמנו, ואנחנו מתאימים את עצמנו לזמן החדש, או לדבר החדש. כשאנחנו מצליחים להתאים את עצמנו לחיים, עושים את הדברים בזמן המתאים, במקום המתאים, ויש לנו זרימה, הרמוניה עם החיים, אז אנחנו בריאים. מה זה בריאות? שאנחנו כל פעם מחזירים את האיזון שכבר הופר. כי אם יש הפרה של איזון, אנחנו לא מתאימים את עצמנו לבריאה, בריאה הכוונה הטבע, ואז אנחנו חולים. אז כל הזמן אנחנו צריכים להחזיר לעצמנו את האיזון. כשאנחנו מחזירים את האיזון שהופר, אנחנו בריאים. ואם אנחנו לא מצליחים להחזיר את האיזון, אז אנחנו נהיים חולים. אם אנחנו זורמים, מעגלים פינות, מתנקים מרגשות שליליים, אנחנו סולחים, אנחנו לפעמים גם מבטרים, אז אנחנו שומרים על הבריאות שלנו. אז השין היא מסמלת את השינוי. וכשאדם חי את הטבע וזורם נכון, הוא בריא ושמח. כשאדם הוא, נניח דוגמה, אם יש אדם שהוא מאוד אקטיבי, הוא מנהיג, הוא יוזם, הוא מנסה, אם מנסים למנוע את זה ממנו, הוא יכול להיות חולה, כי זה בניגוד לאופי שלו. או שאם יש אדם אחד שהוא
הוא בכלל, הוא אוהב לעשות את העבודה שלו ב8 בבוקר, לחזור בשעה 4, לבוא לראות את הטלוויזיה שלו, ללכת לישון בשעה הזאת, יש לו שגרת חיים. אם מנסים להוציא אותו מהשגרה הזאת, לתת לו איזשהו תפקיד מנהלי, הוא לא יכול לעמוד בזה. זה לא מתאים לו. כמובן תמיד יש מקרה יוצא דופן, אבל בדרך כלל זה לא מתאים. זאת אומרת, השינוי, הזרימה והאיזון הם היסודות של החיים שלנו. בכלל, כל יום האנרגיה שלנו משתנה. כל יום העולם משתנה, כמו שדיברנו. לפי הקבלה, בכל 22 דקות יש אנרגיה אחרת שיורדת משמיים. שימו לב, 22 דקות זה כ"ב אותיות. זה כמו כ"ב אותיות. 22 דקות, האנרגיה אחרת שיורדת משמיים. אנחנו לא מרגישים את זה. כאילו, בגלל שאנחנו כל כך בתוך החיים עצמם, אנחנו לא תמיד מרגישים את זה, אבל יש אנשים שהם כן מרגישים את זה, שהם מאוד מזוכחים, והם ממש מרגישים כל רגע שהאנרגיה משתנה. יש פעמים שאנחנו פעם בבוקר ומרגישים איזה כבדות יש באנרגיה, ביקום. יש ימים שזה פחות כבד, יש ימים שממש ימים יותר כלילים. ובדרך כלל זה שייך ללכת לקו האמצעי, ובכלל מי שהולך בקו האמצעי גם בגשמי וגם ברוחני יכול להגיע לגדלות הקומה, זאת אומרת יכול להגיע להתפתחות רוחנית וגם גשמית. כי כמו שבני ישראל הלכו במדבר והעננים ממש הקיפו אותם מכל הכיוונים, היו שם 7 עננים. המדבר הוא סימבול להליכה של אדם ברוחניות, כי כשאנחנו הולכים ברוחניות זה כאילו שאנחנו הולכים במדבר, גם בגלל שאנחנו לא כל כך מכירים את החוקים, וגם בגלל שהעולם הזה לא כולם מבינים מה אנחנו עושים. אנחנו לפעמים נראים כאלה מוזרים. אם אני אבוא להגיד למישהו, תשמע, אתה בגדלות הקומה, מישהו שאני עובדת איתו במשרד, נגיד, מה יש לזאתי? מאיפה המילים האלה? היא מוזרה כזאתי. כי הם לא מבינים, אנשים לא מבינים, לכן זה גם נקרא מדבר. גם אנחנו לא פעם לא יודעים איזה מדרגה אנחנו נמצאים, אם אנחנו מתקדמים נכון, לא מתקדמים נכון, לא פעם אנחנו צריכים עזרה בזה. איך להתקדם, מה להתקדם. אז הסימבול לאדם שהולך במדבר הרוחני נגד הזרם, אבל הוא הולך נגד הזרם, אבל שומרים עליו, האור שומר עליו, הקדוש ברוך הוא שומר עליו. זה כאילו שהאדם מחבר שני ניגודים, ניגוד אחד שהוא בפנוחו וניגוד אחד שהוא מחוצה לו, והוא מתקדם, הוא משתנה, הוא גורם לשינוי. יש עוד דבר, למשל, ושיננתם לבניך. ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובשבתך בדרך ובלכתך בדרך ובשבתך ובשוכבך ובקומך. כתבתי את זה בכתב שלי וכתבתי מהר, לא הצלחתי לקרוא את זה נכון. זה בספר דברים פרק ו' פסוק ז'. זאת אומרת, מה זה שיננתם? זאת אומרת שכמו כשאנחנו יושבים בערב פסח ואנחנו מספרים על יציאת מצרים, אנחנו מעבירים את זה ומדברים על זה ומעבירים את זה לילדים ומלמדים אותם שכן, פעם היינו עבדים, ואני חושבת שכל ילד יהודי יודע את זה. בערב חג יושבים גם החילוניים וגם אלה שפחות מתמקדים לומדים תורה, הם גם כן יודעים שזה סוג של יציאת מצרים עבורם. אז שיננת לבן, אז אנחנו יש את השרשרת של הדורות, ואנחנו המסורת שלנו להעביר את זה לילדים שלנו, כי יש גלגולי נשמות ויש השתלשלות שהאדם כל פעם נולד מחדש, והילדים שלנו הם דור העתיד, אז אנחנו רוצים שהשרשרת הזאת תתפתח, תגדל. אז אנחנו מושיעים ושיננתם לבניך.
זה האמונה שלנו, שאנחנו מאמינים באמונה שלמה בקדוש ברוך הוא ובניסים שהוא עשה לנו, אנחנו מעבירים את זה לילדים. או שאני הוויה לא שניתי, ואתם בני יעקב לא קליתם. זה ספר מלאכי ג' פסוק ו'. אני הוויה לא שניתי, זה אור אין סוף שממלא את כל המציאות. האור תמיד נמצא, תלוי בנו בכלי שלנו, כמה אנחנו יכולים לקחת מהאור הזה. תלוי בכלי קיבול שלנו. כאילו אין שינוי באלוקות, יש שינוי בנו, בבני האדם. האור תמיד קיים, האור תמיד יורד. או יש את השיר אדון עולם אשר מלך, הוא הווה הוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה. אנחנו לא יודעים מי המחבר, חיפשתי לראות מי המחבר, לא מצאתי. זאת אומרת שהוא תמיד, הוא ישנו, הוא היה, הוא הווה והוא יהיה לתפארה, בתפארה. הוא תמיד, האור תמיד קיים, תמיד ישנו. אני אקרא לכם קטע מתוך עולת ראייה של אדון עולם. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה בחפצו כל עזי מלך שמו נקרא. הפירוש של זה המלוכה העליונה, מלכות אינסוף במובן העליון, היא היכולת המוחלטת ליצור הכל, לברוא הכל, והיכולת החופשית האינסופית המצויה תמיד בפועל בגבורה של מעלה. היא הדנות המוחלטת והמלוכה האמיתית שעומדת למעלה מכל שם, מכל ביטוי, מכל קריאה, שהרי האפשרות אין לה קץ ותכלית, והיכולת אין לה גבול והגדרה. זאת אומרת שהאור תמיד נמצא, תמיד נמצא, ותמיד ישנו בשבילנו, וזה אנחנו שצריכים להכין את הכלי ולקבל את האור. עכשיו אני רוצה לדבר על השין בנשמות. השין באלוקות זה היה על אני הוויה לא שיניתי, והשין בנשמות, אני רוצה לספר קצת על שועל של שמשון. ששמשון לקח 300 שועלים, שין, הגימטריה של שין זה 300, לקח 300 שועלים, שרף להם, הצית את זה שלהם, את הזנבות שלהם, והוא שלח אותם לשרוף את הפלישתים. אז זאת אומרת שה-300 הוא מאוד משמעותי. השועל הוא מבטא את הערמומיות והפיקחות שבעולם הזה, הוא משלים לפיקחותו של הנפש האלוקית והיצר הטוב של השם. כאילו היצר הטוב הוא מתעלה על הערמומיות של השועל. או שהקדוש ברוך הוא הדריך את גדעון, אחד משופטי ישראל, איך לבחור 300 איש שילחמו איתו נגד צבא מדיין. אז גם כן 300 זה גימטריה של השין. עכשיו לגבי המילה שאני כתבתי בקבוצה, שנתתי דוגמה של האטבש, כתבתי שם מם צדיק פי צדיק. אני אקרא לכם את הקטע. וארץ היה תוהו ובוהו וחושך על פני התהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. הביטוי רוח אלוהים המתייחס לפי חז"ל לנשמת המשיח עולה שין בגימטריה, זאת אומרת עולה 300 בגימטריה. וערכו של שם אלוקים במילואו, שזה א' למד ה' י' מ', גם כן עולה שין 300.
עכשיו, אמרנו ששם הוויה באטב"ש זה מם צדיק פי צדיק, כלומר האותיות מם צדיק פי צדיק, אם הן מעוברות לשם אלוקים, עולות בגימטריה גם כן שוות לשין. סוד האות שין, כאשר השין היא, כמו שאמרנו קודם, רוח אלוהים מרחפת על פני המים. אם אנחנו לוקחים את השין ואת המים מהמרחפת על פני המים, נוצרת המילה שמיים. איזה יפה. השמיים לא פעם הם כינוי של הקדוש ברוך הוא עצמו, שהרוח שלו מרחפת על פני המים, שזה נשמת המשיח. והמים הוא הסימבול של לימוד התורה, של התורה עצמה. והמים מסמלים גם את התשובה של היהודי שהוא חוזר בתשובה לקדוש ברוך הוא. כמו שאומרים שההי תשוב לוו. וכאן אני סיימתי. תודה רבה על ההאזנה. נשאר לנו עוד אות אחת, עוד תף. תודה. ובעזרת השם אנחנו נסיים את האות תף ונתחיל ללמוד את פרשת השבוע דרך האותיות. וברוך השם, תודה על הזכות. תודה לקדוש ברוך הוא. תודה שאנחנו לומדים ביחד. ושיהיה לכם סוף שבוע נפלא ושבת שלום. ולהשתמע. כאן סיגל איגני.